מסוגלת חי בימים שבמקום להתקדם, לא עשיתי כל זז אחורה. והלכתי מה עושים? מטפס לי בגרון. עשית נס? תעשי לך נס. טוב, אז אני לא צריכה סיפורים. לי יש את החיים. היום בבוקר, למשל, אורי לוקח איתו טלפון, כזה טלפון נוקיה כזה, והוא לא היה מוטען. בקיצור, הוא התחיל לחץ, איפה הטלפון? שחר נעלם לי, כל פעם הוא מאשים, כל פעם מאשמות וזה. ואז אמרתי לו, תחפש. באיזה שלב אני מוצאת את עצמי צורחת עליו, תחפש! ואז הוא כמובן לא חיפש, הוא לא יודע איך מחפשים, והראיתי לו שזה עומד על המדף, בדיוק איפה שהוא שם את זה אתמול בערב. אחר כך הוא הטעין אותו, אמרתי לו, לא להטעין. בקיצור, ואז אני תופסת את עצמי, אני עוברת כזה ליד המראה, אני קולטת את המבט הדוחה שלי כשאני עצבנית, שזה כזה, זה מבט בלתי. כאילו, אני לא רוצה לראות את האישה הזאת. אני אומרת לעצמי, מירי, על מה את כועסת? אני כאילו מסתכלת, אני אומרת, על מה את כועסת? על מה את כועסת? מה יש לך? תירגי. ופשוט אמרתי, ככה, הם חשבו שאני משוגעת, הם תמיד חושבים שאני משוגעת. אנא השם הושיע נא. פשוט אמרתי את זה. אנא השם הושיע נא. קחו את התיקים, כנסו לאוטו. תקשיבי, בבת אחת, כאילו עשיתי ריסטארט. עשיתי לעצמי ריסטארט, ופשוט נהייתי אימא אחרת. כשנכנסנו לאוטו, אז שתיהם שאלו, אמא, את כועסת? אמרתי, לא, אני לא כועסת בכלל. השם איתנו, אני לא כועסת. פשוט הכנסתי את השם לתוך הסיטואציה, ואז אין מקום לכעס. כשהשם בתוך הסיטואציה, שאני אומרת, אנא השם, אמיתי, בבקשה השם, תעזור לי, אין מקום לכעס. ויש אין ספור אירועים כאלה במהלך היום. בשנייה, במילה, יש כוח כל כך חזק למילים. את יכולה ברגע לשנות ממצב של עצבים, כעס, שבא לך להרוג מישהו, שאת מסתכלת על עצמך במראה ואת מבועטת מהדמות שנשקפת עלייך מול המראה, ברגע אחד. תגידי, השם, בוא בבקשה, תן לי יד עכשיו. וברגע שאת מבקשת את היד הזאת, הכל נגמר, כי כשיש השם אין כעס, וכשיש השם אין עצבים, וכשאלוקים נמצא, הכל טוב, באמת אבל, זה בשנייה. למה כשיש השם אין עצבים? כי השם הוא אבא טוב, והשם הוא אבא מרחם, והשם הוא אבא חומל. אז כשהשם נמצא, הכל טוב, כי אין מקום לכל הקליפות להיות במקום שיש אלוקים. תחשבי שבחדר חשוך, מה את צריכה כדי שלא יהיה חשוך? משהו אחד, קטן, ענק, להדליק אור. זה לא יכול להיות מציאות שאת בחושך, הדלקת אור ואת עדיין בחושך. ולכן, כשהשם נמצא, יש אור. ולכן, כשהשם נמצא, אין כעס. ולכן, כשאלוקים בחיים שלי, אין לי סיבה להכניס את כל הקליפות והשלילי לתוך החיים שלי. אני יכולה להגיד לך יותר מזה כלי מדהים מבעל התניא, שמחשבה אפילו, את יכולה לשנות במחשבה. זאת אומרת שיש לך מחשבה. היום בבוקר קמתי עם רגשות מאוד מאוד חזקים, כי חלמתי חלום מזעזע. פשוט אמרתי לעצמי, מה אני הולכת לחשוב עכשיו? אני נכנסת ללופ של החלום, חלום שהוא די כאילו על פיגוע וזה, כאילו דברים שמתרחשים. ואמרתי לעצמי, לאיזה לופ אני מכניסה את עצמי עכשיו? על מה אני חושבת? פשוט אמרתי, מירי, את חושבת עכשיו על איך את קמה מהמיטה, נוטלת ידיים, נועלת נעליים, מתלבשת ויוצאת לרוץ. פשוט אמרתי לעצמי מה אני חושבת. ברגע, המחשבות של הלופים, של הדברים הלא טובים, ברגע הם נמחקים, כי אין מקום לחושך במקום שיש אור. כשאת עסוקה במשהו אחד, את לא יכולה להיות עסוקה במשהו אחר. אין שתי מחשבות. תחליפי מחשבה במחשבה, תחליפי מחשבה טובה במחשבה לא טובה, אין מקום לחושך. אז האמת היא, אם אנחנו מדברים עכשיו על הנושא של התמכרויות, אני אניח רגע את ההתמכרות שלי לאוכל, לסוכר וקמח בצד, כי את שאלת אותי האם אני כבר לא מכורה. בן אדם מכור הוא בן אדם מכור, אבל בן אדם מכור הוא בינוני. בן אדם מכור נמצא כל הזמן בעבודה אלוקית אינסופית של כל רגע מחדש. הוא דוגם רגעים של אור. הוא כמו, תחשבי, חכה שמושלכת לתוך הים ודג עולה. הדג היה במים, עולה.
ויורד, עולה ויורד. זה מה שקורה איתנו, זה מה שקורה עם הנפש שלנו, עם ההתמכרויות שלנו, עם עצמנו, כל פעם שאני מצליחה. אני בן אדם שמכור גם לנייד. אני לא יודעת אם יש פה עוד מישהי בעולם הזה שמכורה כמוני לנייד. אז מה אני עושה? אז במקום ברגע שכבר הנחתי הטלפון להגיד, למה שרפתי עכשיו 45 דקות, יכולתי זה, אני אומרת לעצמי, שימי לעצמך, עכשיו את נוגעת בטלפון, שימי לעצמך שעון של 10 דקות. 10 דקות. או אני מגבילה את עצמי, אני מתחילה לגעת בטלפון בשעה 10 בבוקר. כל מיני הגבלות קטנות, ניצחונות קטנים, בינוני קטן, כל יום וכל רגע, וזה לא מייאש. זה לא מייאש שאין פתרון. זה משמח שבכל רגע את יכולה מחדש לנצח. זה חוויה מדהימה. תחשבי בן אדם שירד במשקל. ירד, הגיע למשקל שהוא רוצה להיות בו. עכשיו העבודה היא לשמור על המשקל. זו עבודה הרבה יותר קשה. כי הוא צריך לחשוב, ואז הוא עולה, ואז הוא יורד, ועולה ויורד. פה, בעבודת הבינוני, בעבודה הזאת של התמכרות, בעבודה הזאת שאני רוצה מזה עוד, ואני לא מספיק לי, ואני צריכה עוד, כל ניצחון קטן נחשב. כל ניצחון קטן זה ניצחון גדול. השאלה היא, למה נשים בדור שלנו מנותקות כל כך מהגוף שלהם? זו שאלה מדהימה, את יודעת למה? כי אנחנו מנותקות מהנפש שלנו. והנפש שלנו שוכנת בתוך גוף. אדמו"ר הזקן אומר, אין לנו מושג כלל עד כמה יקר אצל הקדוש ברוך הוא גופו של יהודי. אדמו"ר הזקן, זה שכתב את ספר התניא, זה שמדבר על עולמות, על אצילות, על בריאה, על יצירה, על עשייה, על נפשות, על זה, מדבר כמה יקר אצל הקדוש ברוך הוא גופו של יהודי. כשאני מזניחה את הגוף שלי, אני מזניחה את החלק אלוקה ממעל שנמצא בתוכי, כי אין לו מקום. תחשבי, כשאת נכנסת לבית, והבית מסריח ואין לך מקום לשבת על הספה, מה תעשי? או שתזוזי, תפני מקום, או שתצאי מהבית, אבל אם זה הבית שלך אין ברירה, תתחילי לנקות. כשהגוף שלנו הוא לא משכן ראוי לשכינה, לנפש שלנו, אני אדבר על דרך החיוב. הגוף שלנו צריך להיות משכן ראוי של השכינה בתוכנו, בתוך הכלי הזה, אנחנו כלי. וכשהכלי חזק, וכשהכלי בריא, וכשהכלי אהוב, כשהגוף שלנו אהוב, כשהגוף שלנו מחובק, כשהגוף שלנו מחובר, שאני מסוגלת להסתכל על עצמי במראה, שאני אוהבת את מה שאני רואה, שאני אוהבת את השם שמחיה אותי בכל רגע ורגע, אני עצמות ומהות, אני השכינה, אני התגלמות השכינה בעולם הזה של השם. ולכן, להשתמש בגוף ככלי, זה המתכון הבטוח להכניס את אלוקים לחיים שלי. ולכן אני רצה, ולכן אני מבקשת מנשים להפעיל את הגוף, להיות בתנועה. את חוזרת לעצמך אחרי שאת בתנועה, אחרי שאת רצה, הולכת, לא משנה מה, את חוזרת לעצמך עם כוחות לראות את האלוקי שבך. אז למה אני הייתי צריכה לעשות את המסע הזה? אז האמת היא שאני באתי מהעולמות האלה, גם של משקל מאוד מאוד גבוה, גם של מצבי רוח מאוד מאוד קשים, גם של התמכרות מאוד קשה לסוכר וקמח ואוכל, וסיממתי את עצמי שנים במזון. גדלתי במציאות שלי לא הייתה פשוטה, גם בתור נערה, בתיכון, כל הזמן היה לי דברים שלא הסתדר לי עם המציאות, ובעצם ברחתי, כל הזמן ברחתי מעצמי, ברחתי לאוכל, עד שהגעתי ל100 קילו. ואז הבנתי שבעצם אני צריכה לעשות פה שינוי. השינוי הראשוני שעשיתי, וזה היה כדי לצאת מדיכאון אחרי לידה, זה התחלתי לרוץ. כשהבנתי שהשינוי הזה הוא טוב לי, הבנתי שיש לי פה שליחות שאני צריכה להביא את זה גם הלאה. בהמשך הבנתי שאני לא יכולה להתחמק מזה, אני לא יכולה לרוץ ולאכול אחר כך את החיים שלי, כי אני לא מסוגלת להרגיש שמחה למשל, כי אני לא מסוגלת להרגיש שהייתה פה קבוצה מדהימה והיה פה כיף שזה בא ממני. לא, אין דברים טובים שבאים ממני, גם הם דברים רעים, ולכן ברחתי לאוכל. אבל כשהבנתי שאני רוצה את אלוקים בחיים שלי, אני מתחילה להכניס אותו לצלחת. כשאני הייתי מנותקת, לא היה מקום להשם, היה מקום לאשמה, לבושה, לכעס, לתסכול, לכאב. להשם לא היה מקום. ברגע שאת נותנת מקום להשם בתוך הצלחת ואוכלת מה שהשם ברא, והאנשים לא הרסו, מה שהשם ברא כדי להזין את הגוף שלנו, הצינורות שלך נקיים לקבל את השם. הצינורות שלך נקיים להיות באמת ראויה, וגם בתוך הכעס לעצור ולהגיד אנא השם הושיע נא.
אז בעצם הקבוצות ריצה נפתחו כתוצאה מזה שאני הייתי בדיכאון אחרי הלידה של הבת הגדולה שלי, ילדתי אותה מאוד מאוד מוקדם ביחס אליי, זאת אומרת, ילדתי אותה לפני גיל 19, ופשוט שקעתי, רציתי למות, רציתי שהיא תיעלם, היא הייתה תינוקת מאוד מאוד צרכנית וקשה, ואז שמעתי שיש איזה מקום להתאמן, הייתי עושה קצת הליכות וראיתי שזה קצת מעברר אותי. והלכתי להתאמן והתחלתי לרוץ על המסילה וראיתי שאני פשוט מקבלת כוחות לחזור אליה עם זיעה. דווקא כשהזעתי, פשוט גיליתי בעצמי שיש לי כוח לחזור אליה ולהיות אימא. וככה בעצם המשכתי עם זה וראיתי כמה זה עושה לי טוב, ואז בהמשך גם כמובן העברתי את זה הלאה. זה כמו מגנט שמושך למטה, וכשאת יוצאת החוצה, המגנט מושך למעלה. כאילו ממש ככה. זה אבקת קסם שנשפכת עלייך, ואת מסוגלת להיות אימא אחרת, אישה אחרת. ואת יודעת מה? זה ממש נקרא יתרון האור הבא מן החושך. רק כשאת בתוך האיכסה, ובתוך השחור, ובתוך הכאב, ובתוך החוסר אונים, רק אז את יכולה להבין ולהעריך כמה מדהים זה היציאה הזאת לאור, וכמה מדהים וכמה טוב את יכולה לא רק לעשות לעצמך, אלא להביא את זה לעולם כולו.